בכל מצווה הקדוש ברוך הוא סידר לאדם שיוכל ליהנות ממנה גם בעולם הזה. יש אנשים שלפעמים מחפשים אתגרים, תמיד אחרי שהמדע מגלה אומרים הנה כתוב בתורה. יש דבר שעדיין המדע לא גילה? יש כמה דברים כאלה. מי שרוצה אתגר ללכת ולבדוק, כידוע בתורה ישנה הלכה של עורלה, כלומר כשנוטעים עץ עד 3 שנים אסור לאכול מהפירות שהוא מוציא, זה נקרא עורלה. בשנה הרביעית יש פדיון שפודים את הפירות ואז מותר לאכול אותם, שנה חמישית יש רק מעשרות כרגיל. אומר הרמב"ן, נכון שזו מצווה מהתורה, והרלתם עורלתו את פריו 3 שנים לא יאכל, אבל אין ספק שהפירות האלה של 3 השנים הראשונות הם פירות שהם לא בריאים לאכילה. עוד לא ראיתי חוקר שהלך לבדוק ב3 השנים הראשונות את הפירות. מי שמחפש אתגר לבדוק איזה מחקר שכתוב בחז"ל ועדיין המדענים לא גילו, אז הנה אתגר למחקר. רמב"ן אומר, תדע לך כלל, אם אלוקים אמר, זה גם עולם הזה. אתה מרוויח גם בעולם הזה, לא רק בעולם הבא. דוגמה נוספת, שפעם חשבתי שהמידע עדיין לא גילה, אמרתי את הדברים בהרצאה במלון נובה, קראו לזה אז בירושלים. ההרצאה עסקה בתורה ומדע, ובין הדברים הזכרתי שיש דבר שכתוב בגמרא שהמדענים עדיין לא גילו. הגמרא אומרת שהיין צריך שקט. לעומת זאת הבשמים, מי שמכיר את פיתום הקטורת שהיו מקטירים בבית המקדש, אז כתוב שכשהוא שוחק אומר הדק היטב, היטב הדק. כשהיה קוטש את הבשמים של הקטורת, היה אומר הדק היטב, היטב הדק. למה צריך לדבר? מפני שהכל יפה לבשמים. הדיבור שלו משביח את הבשמים שהם יהיו יותר איכותיים. אבל יין צריך שקט כדי שהוא יהיה יין משובח. אז הזכרתי שם שאם נשאל היום בכל היקבים שיש, מה התנאים כדי שהיין יהיה משובח? יענו שהתנאים צריכים להיות שלא יהיה שם חמצן, מקום קריר, מקום חשוך, הדברים הידועים שמקפידים עליהם ביקבים, חביות של עץ, אם זה אלון או עצים משובחים שמשביחים את היין, אלה הדברים הידועים. אבל שהיין צריך שקט, ואם נדבר, זה יפריע ליין שהאיכות שלו תרד. אז אמרתי את זה כאתגר שאפשר לחקור ולבדוק. עמד שם אחד המשתתפים, אמר שהוא לא שייך לקבוצה הזו של המלון, הוא שייך לקבוצה אחרת שנמצאת במלון, מורים שהגיעו מצרפת לבקר בארץ, עשו להם איזה סיור, והוא ראה שיש פרסום במלון הרצאה על תורה ומדע, נושא שמעניין אותו, הוא נכנס להרצאה הזו במקום להרצאה בקבוצה ההיא, והוא רוצה לומר שהוא ביקר שם בצרפת, יש אזור שכל השמפניה נקרא על שם האזור הזה, שם כרמים משובחים ויקבים משובחים, והוא ערך שם סיור ביקבים של היין האיכותי, והמדריך מסביר להם הכל. כשיש שאלות הם שואלים, מקבלים תשובות, אבל כשהגיעו למקום האחסון של היינות, אמר להם המדריך, מהרגע שנכנסים למרתף ועד שיוצאים, שום מילה. אם יש שאלות, רק שנצא. אבל ליד היין אסור לדבר. הם שאלו אותו בחיוך, מה יש בזה? אמר להם, זה מכעיס את היין. אז הוא אומר, הנה, כבר הם היום יודעים את הדבר הזה, שהדיבור, וזה כתוב בגמרא, שיין איכותי צריך שיהיה במקום שקט, לא רק התנאים האחרים שרגילים בדרך כלל לומר.